וואו, עצור, סינואר! וואי וואי, אני צריך סיום, אני תארי. לא מגיע לכם. אבל תחשוב על הילדים שלנו, הם מסכנים. הילדים שלכם הם מגן אנושי. קדימה, חוטים לתקוף! יחרב, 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 עבדו אותה! קדימה, צהל! יחל, ננצח! וואי, דני קושמרו! צעתם אני! דק לא! שלם עבדו! לא לדאו, קרקל! חנה לי, בלבלה, מה פתאום? וואי, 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 מי גבר בא עכשיו? בוא נגרר לך מכוער. מי מכוער, ימניאק? וואי, כתב בקר. מה נראה לך, אני צריך עם בשרים? קבלו גדע, אני מפתיע אותו. מה? The United States has arrived. מה? למה הם קבלים סיוע הומניטרי? דום. גם הבא לא זכר, כיצד בא לו בן זכר. איפה סינואר, הבן מוות? אני עובר אורח. שמאללה. עצור, סינואר! לברוח לדרום הרצועה. בואי נביון. היי, דרכתי על קוד. הנה, אני אחמק מכאן. שמאללה, מזל שימנתי ברקסים. ריברס. אין לך יותר לאן לברוח. אז מה אתה אומר? שנדבר על זה על סיגריה? המקום הזה דליק. אין כל חשש. אני, אתה מבין, אני משתמש בוויפורייזר. סיים, זה עושה מים בריאות. אז אולי נרגילה? יש לי טעם חדש. טעם דובדבה, אני אעיף לך את הפרצוף. תכין. אין בעיה, אתה מעדיף ראש פרי או שאני אכין לך את הגחל? בלסטין בחינם. כיפה ברזל! חנה לי, בלבלה. חוטים, חברים שלי, באתם לעזור לי. לעזור! שמעתי שנגמר לו לחוך. הלחוך? אין לחוך, אין עזרה. לא, זה אמריקאים. הם גנבו לדות הלחוך. לא, לא, לא! טעים.